בטח כשזה נוגע לעורף הישראלי במלחמה, ואם אפשר לשלב גם ריקוד, אז בכלל טוב. הנה. כן, זו אומנית הפלמנקו, מיכל ברט, שזכתה ביום שני בפרס על הקטע הזה שהוצג בפסטיבל הבינלאומי לסרטי מחול בדאלאס, ארצות הברית. והנה איתנו, שלום מיכל. אהלן. היית בדאלאס? אם כן, אז הגעת נורא מהר. לא, לצערי לא הייתי. טוב. אבל ראיתי מרחוק. קודם כל ברכות. תסבירי לנו מה אנחנו רואים כאן, מה ראינו. מה שראינו זה קטע מווידאו דאנס. וידאו דאנס זה בעצם סרט מחול, משהו שמשלב בין קולנוע לבין מחול, מספר את הסיפור דרך הגוף. וזו בעצם יצירה שנקראת אין. זה סרט שעשיתי בשיתוף פעולה עם הבמאי אמנון חורי, ועם אחד הרקדנים הגדולים היום בעולם הפלמנקו ובעולם המחול בכלל, ישראל גלוון, שנהנה להצעה והגיע לארץ במיוחד כדי לבנות את הכוריאוגרפיה לקטע הזה. ובאמת הוא מאוד הצליח. הוא משתתף עכשיו ב12 פסטיבלים ברחבי העולם. הוא זכה באמת בפרס היצירתי ביותר בדאלאס, וגם בפרס של סרט המחול הקצר הטוב ביותר בפסטיבל בקפריסין. מיכל, בעצם כשעבדת בפעם הראשונה על הקטע הזה, זה היה בתקופת הקורונה, נכון? נכון, זה היה ממש מזמן. והוא עבר איזושהי התמרה למצב הנוכחי בישראל עכשיו. לגמרי. התחלנו לעבוד על הקטע הזה, באמת זה התגלגל מתוך המקום, בראש ובראשונה התודעתי של ההסתגרות ותחושת המחנק בתוך הבית. ובאמת מאז נכנסתי להיריון וקרו כל מיני דברים, וכל חומרי הגלם שצילמנו כשהייתי בחודש רביעי נשארו בצד, ובעצם כשחזרנו אליהם, זה היה אחרי 7 באוקטובר, וכל הקונספט וכל העריכה והמוזיקה קיבל קונוטציות אחרות לגמרי, ולא יכולתי שלא להתייחס לדבר הזה. מתוך המציאות שלנו היום. התייחס לקונוטציות, את בת משפחה של עידן שטיבי שנרצח ב7 באוקטובר ונחטף לעזה. עד כמה טרגדיה אישית משפיעה על האומנות שלך בשנה הזאת, ואיך זה בא לידי ביטוי? וואו, אני חושבת שדבר ראשון, הייתי משותקת במשך כמה וכמה חודשים. פשוט לא יכולתי לרקוד, לא יכולתי לבוא, לא יכולתי אפילו להיכנס לסטודיו. ולאט לאט כשהבנתי שהפלמנקו יש בו גם איזשהו כוח לרפא ולהעצים ולהוציא הרבה תחושות שכלואות בפנים ולפעמים אי אפשר לדבר אותם, אני חושבת שזה החזיר אותי לאט לאט לעבוד. אני בדרך כלל מתעסקת עם חומרים שקוראים לי, שאני מרגישה. זה הדברים שיוצאים אחר כך ביצירות שלי גם. עכשיו אני עובדת על יצירה חדשה שבאמת מתעסקת עם הנושא הזה. חשוב להגיד, יש בתוך הסרט סוף אופטימי, ויש גם קטעים הומוריסטיים, וחשוב לי להגיד שלא כולם זכו למקום הזה, לצאת מתוך החלל הסגור, ועל כך אנחנו מצטערים ומשתתפים. אבל... כן. עד כמה, מיכל, התחום הזה של וידאו ארט הוא פופולרי בעידן הזה? וידאו דאנס זה באמת תחום די חדש, אבל הוא תופס עכשיו הרבה מאוד תאוצה, גם בעולם, גם בארץ. בכל מיני תחומים של מחול, בכל מיני סגנונות? לגמרי, זה לא רק הפלמנקו, בוודאי גם מחול עכשווי, מחול הודי, בלט, מודרני, עכשווי, זה פשוט נורא מעניין, משום שגם היום אנחנו חיים בתוך העולם של המדיה מאוד חזק, ואני חושבת שהמקום הזה שאתה יכול לספר את הסיפור דרך הגוף ולחשוף אספקטים שבעצם על הבמה לא רואים אותם.
או שאפשר לעשות כל מיני משחקים עם המצלמה, יש שם קטע שאני מטפסת על הקיר בווידאו המלא, אי אפשר לעשות את זה על הבמה, ובאמת המצלמה מאפשרת להכפיל, לעשות כל מיני אפשרויות שבעצם לא נראות על הבמה. אז זה תחום מאוד מעניין וחדש. טוב, יפה מאוד לראות את זה, נדמה לי שזה גם חשוב מאוד, המסר שמועבר בעבודה הזאת. מיכל ברט, ברכות גדולות על השחייה. תודה רבה שהגעת לנו. תודה רבה. תודה רבה שהזמנתם. תודה. אנחנו רוצים עכשיו לחזור לזירת הנפילה בעכו, בגן הילדים שם חן ביאר. אתה נמצא עם אחד